הבאים למרדי גרו של סידני, מצעד הגאווה הגדול בעולם שמושך אליו בכל שנה מאות אלפי בני אדם מאוסטרליה ומחוץ. השנה הוצג בו אוטובוס מיוחד ועליו בוגרי הקהילה הלהט"בית שהשתתפו במצעד הראשון לפני 39 שנים. אז, כמעט לפני 4 עשורים, המצעד ההוא לא מצא חן בעיני הרשויות השמרניות, והן הגיבו בעוצמה. The impact of publishing of the names, addresses, ages, occupations of people that were arrested was devastating. People were kicked out of their homes, they lost their jobs, they lost their tenancies, and in some cases people actually committed suicide. אבל תודה לאל, times are changing. רוחות הזמן הביאו עמן פתיחות חדשה. לא רק מצעדי גאווה גדולים שמושכים עליהם משתתפים מכל העולם, גם נישואים חד מיניים כבר זוכים כאן לתמיכה רחבה של הציבור ושל מנהיגיו. אז איך בכל זאת קרה שדווקא אוסטרליה נשארה אחת המדינות היחידות דוברות האנגלית שלא מאשרות זאת בחוק? תשאלו את ראש הממשלה מלקולם טרנבול. הוא חושש שאם יעשה את המהלך, קואליציית הימין מרכז התחוקה שלו תקרוס, וזה לא שווה לו. אז להעביר חקיקה בפרלמנט לא, אבל זה לא אומר שטרנבול מתעלם לחלוטין מהבעיה. אז איך יוצאים באלגנטיות מהתסבוכת? הממשלה החליטה לעשות משאל עם בעזרת רשות הדואר. כל אזרח ישלח את ההחלטה שלו והקולות יספרו. האם אז יהפכו הנישואין לחוקיים במדינה? לא בדיוק. משאל לא מחייב את הממשלה, מה שהוביל ארגוני זכויות אזרח לעתור לבית המשפט העליון ולשאול למה בדיוק הוא נחוץ. The government doesn't have a legal basis to fund this plebiscite. These are important issues and principles of government accountability and the rule of law. But above all, this case is about the dignity and equality for lesbian, gay, bisexual, transgender and intersex Australians. The Australian Parliament should resolve this issue. בית המשפט קבע שמשאל העם בדואר חוקי ואפשר לערוך אותו, ושני הצדדים בעד התרת הניסויים החד מיניים ונגד יצאו לדרך עם הקמפיינים המרגשים והאגרסיביים שלהם. צדדי המהלך טוענים שהאהבה תנצח ואוסטרליה לא יכולה להישאר מאחור. המתנגדים אומרים שהחברה תקרוס אם יאושרו הנישואים בין בני אותו המין. זה רע לילדים, זה רע לכלכלה. I'll be voting yes because I think it's a little hard to believe that in 2017 we're still having these issues with minority group. If someone loves someone then they should be able to. If they want to marry that person, then they should be able to. It's something that should be available to every person in Australia. Whatever their gender, whatever their preferences, it shouldn't be something that the government gets in the way of. School told my son he could wear a dress next year if he felt like it. When same-sex marriage passes as law overseas, this type of program become widespread and compulsory. Kids in year 7 are being asked to role play being in a same-sex relationship. You can say no. כמו במדינות אחרות, גם כאן הנושא הרגיש העלה לפני השטח איבה אדירה בקנה מידה אוסטרלי משני הצדדים. כל כך הרבה שנאה שהפרלמנט נאלץ להתכנס ולחוקק חוק נגדה. מי שיפיץ ערס מסוכן ייאלץ לשלם קנס עד $10,000. This bill cannot stop all of the hurt, all of the prejudice that's being expressed, all of the lack of acceptance that is being communicated to LGBTI Australians, to same-sex couple families. But it provides limited protections, and on that basis, the opposition will be supporting it. ב-2015 קבע בית המשפט העליון של ארצות הברית שאיסור על נישואים חד מיניים מנוגד לחוקה. צרפת מכירה בנישואים חד מיניים מאז 2013, כך גם ברזיל, אורוגוואי וקולומביה. בטיוואן אישרו את החוק במאי האחרון.
רק האוסטרלים עדיין מחכים. קחו לדוגמה את פיטר ואנטוני איקין, הם כבר תכננו לנסוע לניו זילנד השכנה או להתחתן שם, אבל החיים יראו אחרת בשבילם, אם הנישואין יחשבו להם גם במולדתם. You know, it's not so much about us because we've got so much love and support around us, but there's so many people that don't have that, and that it's sending such a message of hate to them, and that it breaks my heart, and it's especially the young ones that are dealing with their identity and having to deal with coming out in such an unstable environment. תוצאות משאל העם יוודאו באמצע חודש נובמבר. הסקרים מראים על ניצחון מוחץ לקמפיין הקיר. ואז יגיע החלק הקשה. האם ראש הממשלה טרנבול יסתכן בהפלת הקואליציה הרגישה שלו ויאשר את הניסויים החד מיניים בחוק, או שיתעלם לחלוטין מרצון העם כפי שעשו קודמיו? בגרמניה חגגה חודש הקהילה להטבית את החתונות הראשונות מאז נכנס לתוקפו החוק הגרמני המתיר להם לעשות כן. פיטר ואנטוני האוסטרלים יצטרכו עוד לחכות זמן מה לפני שיוכלו גם הם להתאחד בחוק, לפני שגם להם יהיו תכונות כאלה משל עצמם.